זהו, יהיה חדש, יהיה נקי, זה מלוכלך, ואחרי ניקוי זה ייראה כזה. כן, זה ייראה כזה. תראו איזה הבדל. נכון? מרוצה? אין, חבל הזמן. מרוצה, אדוני? כן, בטח. תצלם אותי. את בשוק? את ממש בשוק. כן, כן. אני לא אוהבת להצטלם. כן, את תגיע עוד לערוץ 2 איתי. רבותיי, זה לפני וזה אחרי, הנה לפני. תראו איזה מלוכלך, תראו איזה כתמים. אני אשלח לך את הסרטון. תראו איזה כתמים. תראו איזה... ואחרי הניקוי עם הקיטור, זה מגיע לתוצאה כזו. איזה הבדל. גם אצלה צילה. צלמת בשפת. תראו איזה הבדל, איזה אדום, נקי, יפה, חדש. גם מאחור אתם מנקים? הכל, הכל, אי אפשר לא...